אז בפעם הבאה שהוא בא אליך ורוצה להעתיק שיעורים, תגיד לו לא. דיני כחלון לא מכיר את המילה לא. מה זה? לא מכיר את המילה לא? זאת מילה נורא בסיסית בעברית. לא. אתה רעב? לא. יש לך שקל? לא. יש לך 10 שקלים? לא, אדוני, לך מכאן. נורא פשוט. את המילה הפרקסת אני יכול להבין אם הוא לא יודע. אבל לא. מה זה הפרקסת, קפטה? הפרקסת זה המקום שממנו יוצאים הדפים במחשב, בורמן. חברים שלי תקעו לי סכין בגב, וזה מרגיש... זה מרגיש כאילו מישהו תקע לי סכין בגב.